זה בבקשה. לחצתי. זהו, החל מרגע זה, הכל מוקלט. שיהיה בהצלחה בעוד כמה? דקה. משהו כזה, כן, עוד דקה. אוקיי, שלום לכל המקשיבים שהצטרפו, אנחנו עוד דקה מתחילים. ערב טוב לכולם. אנחנו מתחילים עכשיו את השיעור שלנו. אז קודם כל שמי גברי, אני מדריך בירושלים, מדריך גם בראשית ירושלים וגם במקומות נוספים. וכשהתבקשתי לעשות את השיעור הזה, במסגרת שיעור של שבוע על משוררים, שירים ושערים בירושלים, אז חשבתי ששירה אני לא כל כך מבין, אבל מורה לתנך הייתי פעם. אז אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך העולם הזה של תהילים, אני לא חוקר מקרא, אז אני קצת אציג את מה שאני יודע ולומד, וקצת אציג את מה שאני חושב בעצמי, ולא בהכרח יכול לענות על כל המחקרים, אבל זאת ההשקפה שאני רוצה להציג. לכותרת של השיעור קראתי תהילים בירושלים, משורר העבר צופה אל העתיד. זאת אומרת, תהילים, באופן עקרוני, אנחנו הרבה פעמים מייחסים אותם כסיפורים, אם זה סיפורים על דוד המלך, אם זה סיפורים על משורים אחרים שחתומים על מזמורי תהילים, הרבה פעמים אנחנו מנסים להבין את האירועים, שעומדים מאחורי המקרים האלה, אבל מעבר לזה, אני חושב שיש גם עניין של לנסות להבין למה זה נצרך לדורות. אמנם אמירה שנאמרת על נבואה, אבל גם תהילים נצרכים לדורות. אני רוצה להתייחס פה לטקסט הזה פה בצד, נראה שהוא קצת לא מוצג טוב, לפחות במחשב שלי, מתוך הקדמה לפירוש לתהילים של הרש"ר הירש. הרש"ר הירש כתב פירוש, מעבר לספרות ומחשבה, כתב פירושים לתורה ולספר תהילים, ומעניין לראות למה דווקא לבחור בתהילים אחרי שאתה כותב פירוש לתורה, מה גורם לך לחשוב שתהילים זה הספר הבא לכתוב עליו? אז הוא אומר כך, לאחר החומש, זה כמובן בתרגום מגרמנית, גרמנית אני לא קורא כרגע, לאחר החומש תופס ספר תהילים מקום עיקרי בין כתבי הקודש, בעיצוב דמותה של הרוח והנפש היהודית. יסודות, בין יסודות האמונות, שהתורה מלמדת לנו, על יסודות האמונות שהתורה מלמדת, שרים מזמורי התהילים על ממשלת השם בטבע, ועל ממשלתו בגורלו של האדם הפרט של ישראל והאומות. זאת אומרת, יש לנו כאן את הפרט ואל מול ישראל והאומות. זאת אומרת, גם האדם הפרט של ישראל וגם האדם הפרט של האומות, וגם כקולקטיבים שתהילים מאוד מאוד מדברים עליהם. זה מעניין כי כנראה בתקופה שלו וגם לפניו, לספר תהילים יש משמעות מאוד מאוד גדולה בגרמניה, בחברה הכללית, בחברה לא יהודית, כמו שאנחנו מכירים את זה גם היום. בחברות מסוימות, בעיקר בחברות פרוטסטנטיות, אנחנו רואים המון עיסוק בתהילים, גם בדרשות וגם בעיסוקים אחרים, כספר שמאוד מעורר אותנו לחשוב על כל מיני יחסים שבינינו לבין העולם, בינינו לבין בורא עולם, אני אומר פעם, גם בדת היהודית וגם באגפים מסוימים של הדת
הנוצרית. והרש"ג ריש באמת בוחר לכתוב את הפירוש הזה, ככל שאני מבין הפירוש נכתב, גם הפירוש וגם המבוא נכתבים בגרמנית, למען אנשים שהם דוברי גרמנית, אולי לא כך יודעים טוב עברית, אבל כמו פירושו לתורה גם זה נכתב בגרמנית. וזה חלק אולי מהעיסוק של הרש"ג הירש בשאלות של אמונה, בשאלות שמטרידות אנשים שנמצאים סביבו על רקע של שינוי, השכלה, רפורמה, כל מיני שערות, מודרנה, שערות שונות ששוטפות את אירופה בכלל וגם את העם היהודי, וספר תהילים אמור לתת איזשהו מענה בשערות הנפש האלה. זה חוזר עוד פעם לשאלה, בעצם איך תהילים ממשיך להיות רלוונטי ואנשים עוסקים בזה. זה הצד של תהילים, הצד של ירושלים נמצא במפה שלפניכם, המפה הזאת היא מפה מהמאה ה-16, של היינריך בונטינג, גם גרמני, כמו רש"ג הירש, גם הוא מצפון גרמניה, בונטינג מגיע מהנובר, אחת מהערים החשובות בצפון גרמניה, ומה שתמיד תופס אותי במפה הזאת, שאפשר לראות אותה גם בכיכר ספרה וגם בגן הארכיאולוגי במרכז דוידסון, מה שתמיד תופס אותי במפה הזאת זה שאלה, למה לצייר מפה כזאת בעצם? אני מניח שאדם משכיל שחי במאה ה-16 בגרמניה, הוא פסטור, כן, הוא איש דת פרוטסטנטי, יודע איך העולם נראה, אנחנו יודעים שהוא יודע איך העולם נראה, כי יש לו מפות גם נורמליות, יש לו גם מפות אומנותיות כאלה, פיגורטיביות, יש לו גם מפות נורמליות, והשאלה היא מה הוא רוצה להביע. יש שתי דרכים להתמודד עם שאלה מול מפה כזאת, מה היינריך בונטינג רצה להגיד לנו במפה הזאת? אחת זה לפתוח מקורות ולחפש, שזה אני פחות אוהב, כי חבל, אתה נמציא תשובות טובות יותר, ואו להתבונן במפה. ומה שאותי מעסיק במפה הזאת, זה דווקא הפינה השמאלית התחתונה של המפה, שבה אנחנו רואים בעצם את תחילתו של העולם החדש, עוד לפני שמיפו אותו, אנחנו רואים פה את אמריקה, ואנחנו רואים פה את בעצם את האזור של ברזיל של היום, ואת הספינות ששתות בין העולם הישן והעולם החדש. באותה תקופה מעבירות הרבה מאוד זהב ואוצרות, ונסות להעשיר את אירופה, ואני רוצה לדמיין שמה שמעסיק את היינריך בונטינג באותו זמן, זה לתת לאנשים איזושהי רוח. זאת אומרת, אם אנשים עסוקים בלחשוב על אמריקה או לחשוב על אפריקה, כן, להעביר עבדים מאפריקה ולייצר הון באמריקה ולהחזיר את הכל חזרה לאירופה, אולי רוצה להגיד להם, יש לנו משהו הרבה יותר חשוב, ואני שם את ירושלים במרכז, למרות שהעולם לא באמת נראה ככה, אני מגדיל את המקום של ירושלים. ירושלים באותה תקופה היא עיר שבדיוק נכבשה על ידי האימפריה העות'מאנית, אין לה בדיוק מעמד בעולם, וגם אירופאים לא כל כך מהרים לבקר כאן כל כך הרבה, למרות שנושאים גרמנים בהחלט מגיעים לכאן באותה תקופה. אבל במקום, יש לנו פה איזשהו, יש פה איזה חוסר פרופורציות של המיקום האמיתי של ירושלים במפה הפוליטית, אבל במפה הדתית בוודאי היא קוסמת ומושכת הרבה מאוד אנשים. אפשר לשים לב שמשמאל ירושלים ניתן לראות ביבשת אירופה, העיר הגדולה ביותר היא כמובן רומא. בכל זאת יש איזשהו חוקה, הוא בכל זאת לא יכול להתעלם מהעיר הזאת. וזאת המפה שלנו. זאת פעם, דיברנו על תהילים, דיברנו על הקשר או המשמעות של ספר תהילים לאדם הפרטי שעומד מול שערות הנפש, וגם החזרנו את נושא של ירושלים, אז יש לנו כאן, לפחות מבחינת הכותרת, דיברנו על עבר, דיברנו על עתיד, דיברנו על תהילים ודיברנו על ירושלים. אני רוצה לדבר על שני מזמורים ולהשוות ביניהם, ולפני שנשווה בין שני המזמורים, אני רוצה קצת לחשוף על איך אני קורא את ספר תהילים ממזמור אחר. אנחנו נשווה בין תהילים קכ"ב על נהרות בבל למזמור קכ"ב, תמכתי באומרים מבית השם נלך, אבל לפני כן אני רוצה לקחת מזמור אחר, אנחנו מדברים על תהילים פרק ג', המזמור השלישי בתהילים, מזמור לדוד, בברכו מפני אבשלום בנו. אנחנו מכירים את הסיפור, בצד שמאל אפשר לראות את הסיפור מספר שמואל, פרשת אבשלום היא פרשה מאוד מאוד מרכזית בספר שמואל ב', פרשת אבשלום וספיחיה כוללים בספר שמואל ב', בערך כשליש מהספר. 8 פרקים עוסקים בפרשת אבשלום ובמה שקורה אחרי פרשת אבשלום, במרץ השם ומחדיל, וזה תופס חלק מאוד מאוד נכבד מהספר. דווקא דוד, שהוא הגיבור של התנ״ך ואחד המנויות שמוזכרות הכי הרבה בתנ״ך, דווקא בספר המרכזי שלו, ספר שמואל ב', הבן שלו והמרד נגד הבן שלו תופס מקום כל כך נכבד. אז זה לא בכדי שהנפח הפעילות הזה, או המתח והמשמעות הזאת, חייבים להגיע לספר תהילים. פרשה כל כך משמעותית חייבת להגיע למקום שבו בוחנים דברים אחרת. אז
בואו נלך רגע לספר שמואל. מצד שמאל שלה, הבאתי לכם כל הטקסטים, מי שרוצה לפתוח תנ"ך זמן, אבל הבאתי את כל הטקסטים שאני רוצה להתייחס אליהם. אז אנחנו מגלים, אחרי שאבשלום בעצם חוזר לירושלים, אחרי שהוא חוזר מאבשלום רוצח את אחיו, אחרי שאחיו פגע באחותו, והוא בורח לגשור, אפשר להשלים את הסיפור, הוא בורח, הוא חוזר חזרה הביתה, מצליחים להשלים בינו לבין דוד, ואבשלום במקום להיות בן נאמן לדוד, מתחיל לאסוף מרגלים, מתחיל לאסוף אנשים, ומתחיל ליצור מחתרת בארץ, כדי שביום פקודה המחתרת הזאת תעזור לו להשתלט בבת אחת על כל הממלכה של אבא שלו, של דוד המלך. ומגיע השלב שבו זה קורה, אבשלום מצליח לעורר סביבו את הצבא, הוא מצליח ליצור איזשהו אירוע מלכותי של הכתרת מלך, ודוד מבין שכרגע אין לו אפשרות להילחם, הוא צריך לברוח. ויאמר דוד לכל עבדיו אשר איתו בירושלים, קומו ונברכה, כי לא תהיה לנו פלטה מפני אבשלום. מהרו ללכת, פן ימהר והשיגנו, והדיח עלינו את הרעה, ויקח העיר לפי חרב. קודם כל אנחנו צריכים לברוח, כולנו וכל העבדים. ויאמרו עבדי המלך אל המלך, ככל אשר יבחר אדוני המלך, הנה עבדיך. למה צריך להגיד את הפסוק הזה? ודאי עבדי המלך יבואו אחריו. יש פה איזושהי הצהרת נאמנות. כשדוד אומר בואו ונברכה, הוא גם מציג בפניהם איזושהי ברירה מסוימת. אתם יכולים גם לא להימלט, אתם יכולים לבחור לצאת לאבשלום. כן? הצד הנכון יותר הוא לעבור לאבשלום. אחיתופל, למשל, היועץ הבכיר של המלך, עובר לאבשלום. הדבר החכם לעשות. זה הדבר הנכון מבחינה פוליטית לעשות. יש לנו כאן מלך זקן, שגם כולנו יודעים שהוא הייתה עליו נבואה מאוד מאוד קשה, ויכול להיות שזה חלק מהסיפור. המלך נחלש, יחי המלך החדש. אבל לא, העבדים בוחרים ללכת אחרי המלך. ויצא המלך לכל ביתו ורגליו, ויעזוב המלך את עשר הפילגשים, עשר נשים פילגשים לשמור הבית. ויצא המלך וכל העם ברגליו, ויעמדו בית המרחק. וכל, לא כך ברור מה זה, וכנראה איזשהו מקום שיש לצפות מן על ירושלים, וכל עבדיו עוברים על ידו, יש לנו כאן מסדר, מפקד, כן? כל קומונרית בני עקיבא, מתחילה הפעילות של שבת, במפקד, חדת מי איתנו ומי לא איתנו, וכל הקריטי וכל הפליטי וכל הגיטים, 600 איש אשר באו ברגלו מגת, עוברים על פני המלך. גם איזשהו גדוד מובחר, הסיירת שלו, נאמנת למלך, וזה מאוד מאוד חשוב לדבר על, על גיטים, כי בעצם אלה האנשים הראשונים שצריכים למרוד בדוד. הם לא חלק, לכאורה לא חלק מהעם, אולי אפילו הם אנשים שזוכרים לו את מה שהוא עשה, גם כגייס חמישי בגת וגם כמי שכבש את גת, אבל בכל זאת מצטרפים אליו, אפילו אחרי דו-שיח שבו דוד אומר לי, איתי גיטי, אתה לא חייב להצטרף אליי, הוא בכל זאת מצטרף אליו. יש לנו פה חוויה של מרד, וחוויה מאוד מאוד קשה, אבל אנחנו קודם כל רואים שיש אנשים שמצטרפים לדוד, ויש אנשים שאומנם עוזבים אותו, אבל בכל זאת יש איתו איזשהו חי. אם נלך לתהילים, אז אנחנו נראה משהו קצת אחרת. מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו, קודם כל יש פה אחד שבורח, לא בברכם, אלא מישהו אחד בורח. אדוני מרבו צרי, רבים קמים עליי. רבים אומרים לנפשי, אין אישו אתה לו ואלוהים, סלע. אנחנו נמשך נדון מילה, קצת המילה, מה זאת המילה הזאת, סלע. ואתה אדוני מגן בעדי, כבודי ומרים ראשי. קודם כל יש פה את הטקסט האמוני החשוב ביותר של אדם, שנמצא בתוך איזושהי שערה מאוד מאוד גדולה, מרידה צבאית, פוליטית, שכוללת גם מרידה משפחתית. זאת אומרת, אחד מנקודות המשען של כל אדם, לא רק מלך, הוא המשפחה שלו. המשפחה שלו היא נקודת המשען שלו, היא המשפחה שלו, היא נקודת המשען שלו. ונקודת המשען הזאת, כשהיא מתערערת, אז באמת דברים יכולים לקרוס אלינו. אנחנו קצת באווירה של כמה חודשים שבאמת טלטלה בארץ ישראל ובעולם. ויש פה איזושהי אמירה, יש לי משהו יציב, יש משהו שאני יודע שהוא עובד עליי, שהוא עובד איתי, אתה נכון? ואל מול החוויה של הצרים, מה רבו צרי, החוויה הזאת שאני כולי מותקף, יש משהו שמגן בעדי, כבודי ומרים ראשי. עכשיו, מה שאין לא נמצא במזמור הזה בתהילים, הם כל העבדים של דוד. איפה האנשים האלה? יש אנשים שאיתך, יש לך גדוד מובחר, בהמשך יהיו עוד אנשים שיסטרפו לצבא שלך, לא מופיע כאן, מופיע כאן רק החוויה המאוד מאוד קשה הזאת, אפשר לראות זה בציור של חוויה של דוד המלך רוכב דווקא על אתון או חמור, זו חוויה שמאוד מאוד מסמלת, יכולה לסמל גם סוג של מלוכה, של ענווה של המלוכה, שגם אנחנו רואים את זה כזאת כמו גם בתנ"ך, גם במלכת שלמה,
היא יכולה לסמן גם את החולשה של דוד באותו רגע, ולצידו שמעי בן גירה שמקלל אותו ואולי מעצים את החוויה. בציור אנחנו רואים את דוד לבד, אל מול כל האנשים, אל מול שמעי בן גירה, אנשים שמאחוריו לא בדיוק איתו, לא בדיוק ברור אם חלק מהשערה שלו, אם לא חלק מהשערה שלו, בעוד שבסיפור בספר שמואל אנחנו רואים שדוד מוקף באנשים, והם גם שואלים אותו האם אנחנו רוצים, האם דוד רוצה שנטפל באיש הזה. אז שוב פעם, הפער בין החוויה של טילים לחוויה של ממה שאפשר אולי לגלות מספר שמואל, וזה מוביל אותי לרעיון שבעצם ספר תהילים לא בא לספר איזשהו סיפור על העבר, והוא לא בא לספר סיפור על הקונקרטי, על מה שקורה. יש לנו תיאור של מציאות, ויש לנו תיאור של הנפש שלנו. הרבה פעמים שערות נפש שלנו הרבה יותר חזקות ממה שקורה בחוץ, ממה שבאמת קורה. יש לנו תחושות, יש לנו רגשות, ולפעמים הדברים האלה מובילים אותנו יותר מהעובדות, ואני חושב שזה עוד פעם המקום של ספר תהילים, לדבר על הדברים האלה, לדבר על מה שמטריד אותנו, ולדבר על מה שאמור להרים אותנו מהמקומות הקשים. אז זה לגבי תהילים פרק ג', עוד פעם, אני לא רואה פה בכך סיבה לחשוב שהוא בא לתאר דווקא איזשהו משהו שקרה לדוד בברכו לפני אבשלום בנו, אלא לקחת את החוויה הזאת ולעבד אותה לכדי משהו שנותן משמעות לדורות, עשרות דורות של אנשים בעם ישראל ובעולם, שיקראו בספר תהילים וימצאו בו נחמה וימנדו ממנו איזשהו מסר שיוכל לעזור להם. ולוקחים את הפסוק הראשון, בברכו מפני אבשלום בנו, זה איזשהו פסוק שנותן לו איזושהי חוויה של סיפור היסטוריה, וממנו אנחנו הולכים לא לסיפור היסטוריה, אלא החוויה של הנפש. אז זה קצת לגבי איך אני קורא תהילים, ואל המזמור הבא. מאחורי הטקסט ששמתי פה יש לנו גלויית שנה טובה, ממה שאני ראיתי, זה מעשית באתר של ספרייה הלאומית, מהמאה ה-19. אנחנו רואים פה טקסט מאוד מאוד, התמונה עצמה היא כבר טקסט מאוד מוכר, אני יודע שזה קצת רואים את זה מאחור, אבל משפחה, אישה מחזיקה בן ואישה שלא מחזיקה בן, ובאמצע אולי זה, קשה לתאר, אולי זה האבא, אולי זה הסבא, אולי יש פה כמה אחיות וזה אבא שלהן, אתה קשה לפרש שזה איך שרוצים, והוא מחזיק את הכינור, כן, הכינור או הנבל, שהשם העתיק של, שנראה של הנבל הזה הוא, הוא כנראה הכינור, ואנחנו ניכנס רגע אל תוך הפרק הזה. אז תהילים פרק, מזמור קוף למד זין, על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו, בזוכרנו את ציון. אוקיי, אנחנו מגיעים, כבר פה יש לנו את ירושלים, גם משהו שמאוד חוזר על עצמו בתהילים בכלל, וגם בשני המזמורים, בעיקר בשני המזמורים שהם אפילו מתכתבים ביניהם, שאנחנו נבדוק היום, אין קוף למד זין וקוף כף בית, על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו, בזוכרנו את ציון, יש לנו סיפור מאוד מאוד ברור, אנחנו יודעים בדיוק על מה אנחנו מדברים, לכאורה. עם ישראל הגיע לבבל, והוא אבל על ירושלים, הוא בבבל מתחיל לזכר בציון ומה שהיה בה, אפשר גם לדון בשאלה מי זו ציון או מה זו ציון, איזה חלק של ירושלים מדובר, על ערבים בתוכה תלינו כנורותינו. אז זה יכול להיות עץ הערבה אולי שנמצא מאחורי אותם משפחות, יש גם פרשנים שניסו להגיד שמדובר על נוודים ערבים או שבטים ערבים שחיו בבבל, וכאשר, יש פרשנות כזאת, כאשר רואים את השבטים הערביים האלה, כבר מבינים שאנחנו נמצאים בתוך הגלות. יכול להיות רפרנס לכל מיני שאלות של גלויות יותר מורחבות בפרשנות הזאת. תלינו כנורותינו, זאת אומרת, אנחנו מפסיקים לשיר. זה נכנס לשאלה, מה זה סלע? אחת הפרשנויות, זאת הפרשנות של אבא שלי למילה סלע, יש זה סימן לנגנים שמנגנים, כי ספר תהילים, יש כאלה שאומרים שספר תהילים הוא ספר של מזמורים שלוו תמיד בנגינה. כי אנחנו, ביהדות אנחנו מדברים הרבה על טקסטים ועל קריאה, ויש גם סוג מסוים של שירה יהודית עם מסורת של כמה מאות שנים, ויש כאלה שרוצים להגיד שיש לנו מסורת של שירה, ואיזשהו, מעבר למסורת, זאת אומרת, אנחנו יודעים את זה גם ממקומות אחרים בעולם, וגם ממה שמופיע בתנ"ך ובמקורות חז"ל, שבבית המקדש נגינה היא חלק מאוד מאוד משמעותי, אבל אין לנו מסורת אמיתית על הנגינה הזאת, מסורת שאנחנו יכולים ממש לשחזר.
גם בצורת הכלים וגם באיך הם נגנו ואיך הם נשמעו, יש לנו כל מיני רעיונות ומחשבות לגבי שחזורים כאלה. אבל אחד מהרעיונות שאני מכיר, זה שהמילה סלע היא סימן לנגנים, המזמור הסתיים, מחזירים אולי את הכלים אל הסל, כן? לא סלע, כמו סלע אל הסל, זה גם משהו שעובד בעברית גם היום. אנחנו תולים את הכינורות שלנו, זאת אומרת, אנחנו לא מחזירים אותם, אנחנו לא מפקידים אותם למחר, אנחנו תולים אותם על העץ, ואנחנו לא, אולי לא חוזרים עליהם. למה אנחנו עושים את זה? כי שם שאלונו שובינו דברי שיר, ותוללנו שמחה. שירו לנו משיר ציון. אוקיי, השובים, יש פה איזשהו סיפור כבר בתוך המזמור שלנו, השובים, אלה שמובילים את השיירה אל בבל, אומרים, בואו תשירו לנו. אולי זה לעג, אולי זה רצון לאמץ, נמצאים בתרבות שבה עמים אוהבים לנכס לעצמם את הפולחן של האויב שהם ניצחו, הם לא מנצחים רק את העם, הם מנצחים את האל של אותו עם, והם רוצים להגיד, אוקיי, אנחנו רוצים עכשיו גם לגנוב את אולי את דברי השיר שלכם, או שזה סוג של התעללות פסיכולוגית, תשאירו לנו, תבדרו אותנו בשירים של המקדש שלכם. כן? אם ככה, משיר ציון, זאת אומרת, זה שיר של המקדש, זה לא סתם ציון, מילה ציון התחילה בתור המצודה של העיר, אבל היא נודדת בתוך ירושלים בכמה אתרים, ואחד מהאתרים הראשונים שציון נודדת אליהם זה בעצם בית המקדש, כשם להר הבית, אז בזוכרנו את ציון זה המקדש, ומשיר ציון זה שירי המקדש, ואז האנשים בתוכם אומרים, איך נשיר את שיר אדוני על אדמת נחר? אי אפשר לשיר את השיר הזה כאן, אי אפשר להיות שמחים בשעה של אבל, ואנחנו צריכים בעצם להיפטר מהכינורות שלנו, זה אחד הפרשניות, אנחנו נפטרים מהכינורות שלנו, כדי שלא נצטרך לשיר. אנחנו רוצים שאנחנו נשיר, רוצים שנגן, אנחנו פשוט מזכירים, מהר מהר, אולי גם בתוך הרבה זה גם הגיוני, להסתיר את הכלי נגינה בפנים, כי ככה אפשר, יש לה ענפים, אולי אפשר להסביר אותה שם, ואנחנו בעצם זונחים מאחורינו את השירה, אנחנו חוצים את הנהר וזונחים מאחורינו את השירה. ואז מגיע איזשהו פסוק, שהוא גם מעניין, זאת אומרת, אפשר לדמיין את האנשים, אומרים את זה שם, אנחנו לא צריכים לדמיין, כולנו, כל מי שאנחנו זוכרים את זה מכל חתונה, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. זאת אומרת, החלק הבא של המזמור, אחרי שאנחנו עברנו איזשהו הליך שבו אנחנו זונחים מאחורינו את השירה, בכלל מעניין לחשוב למה הם לקחו את הכינורות איתם כל הדרך. אנחנו אומרים, מצד אחד אנחנו משאירים מאחורינו את הזיכרון, את הקשר שלנו אל ירושלים, אבל באותו מהות, אותו מקום שבו אנחנו משאירים מאחורינו את ירושלים, אנחנו גם נשבעים שאנחנו לא נשכח לעולם את ירושלים. ובמקום השמחה, במקום שבו אמורים לנגן, שם אנחנו נזכור את החורבן ואת האבל, כי בעצם אי אפשר יותר לשמוח, אחרי שזנחנו את כלי השמחה שלנו, כלי הנגינה שלנו, אי אפשר יותר לשמוח בלי לזכור את ירושלים. אנחנו נזכור את ירושלים ולא ננגן את השיר שלנו, אנחנו לא נשמור את כלי הנגינה האלה. ואז מגיע החלק הקשה של השיר, הרבה אנשים מתמודדים איתו, המזמור הזה קוף למדזיין, מעבר לפסוק המרכזי שבו שאנחנו אומרים בחופה, אנחנו גם, אחינו האשכנזים נוהגים לומר את המזמור הזה, לפחות חלקם, בכל יום לפני ברכת המזון, בכל אחד יום מימות השבוע. זכור אדוני לבני אדום את יום ירושלים. לא יום, לא כ"ח באייר, יום ירושלים אחר, יותר כמו תשעה באב. האומרים ארו ארו עד היסוד בה, בת בבל השדודה, אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו. אשרי שיוחז וניפץ את עולליך אל הסלע. טקסט מאוד מאוד קשה, אנחנו לא תמיד מתייחסים אליו, לא תמיד אוהבים לזכור אותו, גם כשאנחנו אומרים את הפסוק, אם אשכחך ירושלים בחופה, אף אחד לא חושב, ביום שבו חוגגים שמחה ואיחוד של זוג, שבדרך כלל גם אמור להוביל לילדים נוספים, אנחנו לא זוכרים את הפסוקים שממשיכים, אני בטוח שאף אחד לא חושב על זה, ויש פה פסוק שהוא מאוד מאוד, מאוד מאוד קשה. וגם נחשוב רגע על המילה, אמרנו שהרבה מזמורי תהילים, או חלקם מסתיימים במילים סלע, סמך למד ה', כמילת סיום, כמילת אמן, כמילה שאמורה לבטא איזושהי נצחיות של המסר של המזמור, וכאן דווקא המזמור מסתיים במילה אל הסלע. ובאחד מהפרשנים שקראתי, עלתה השאלה, אני חושב שאצל יהודה קיל בדעת מקרא,
עלתה השאלה, למה המזמור הזה מסתיים ככה, או מה קרה? אפילו איזו מחשבה שאולי המזמור לא יסתיים, זאת אומרת, לא סיימו לכתוב את המזמור, אלא הוא נקטע. ברגע שהמשורר, אנחנו מדברים על זה שמזמורי תהילים קשורים לסערת הנפש שלנו, והמזמור פה מדבר על הדרך לבבל, ועל הלעג אולי של אנשי בבל לגולים, ועל הקשר לירושלים שעובד, ועל השבועה שאנחנו תמיד נזכור את ירושלים, ומתוך כל הסערה הזאת פורצת איזושהי אמירה מאוד מאוד קשה על בני אדום. מי הם בני אדום האלה? מה הם בדיוק עשו? יש כאן כל מיני מחשבות, אפשר להשוות את זה לנבואת עובדיה, וגם לאנשים נוספים. שאולי מדובר על השתתפות של אנשי אדום, גם בשמחה, בעודדו, כן? האומרים ארו ארו עד היסוד במעודדים את בבל להרוס את ירושלים, איזושהי איבה בין אדום לירושלים שהיא נצחית. פרשנים יותר מאוחרים יגידו שמדובר בעצם, שהמזמור בעצם מזכיר פה בעצם את שתי האומות שמחריבות את בית המקדש, בבל ואדום, אדום הירומי. וזה גם יכול להתייחס, אם לוקחים את כל המכלול של אנשי אדום במקרא ובתקופה שאחרי המקרא, לבני אדום שבעצם כובשים את דרום יהודה, כובשים את הר חברון, ובעצם נהנים מאוד מחורבן ירושלים ומחורבן יהודה, ולוקחים חלק גדול מאוד, נתח מאוד מאוד מרכזי ביהודה. כשאנשי שיבת ציון יחזרו לירושלים, הם עוצרים פחות או יותר באזור גוש עציון, צומת הגוש, אני עכשיו מעביר את השיעור מאפרת, זה לא רחוק מכאן, ודרום עליכך יש לנו בעיקר אנשי אדום שהשתלטו על כל דרום יהודה, וכאילו מרכז יהודה, ויש פה אולי איזה טקסט, אתה אומר, הם סמכו ונהנו מהכיבוש שלנו, ואני יוצא פה, המשורר יוצא פה באיזושהי אמירה מאוד מאוד קשה, שמתוך האבל ומתוך האלבון ומתוך הקושי שקרה, הוא יוצא באיזושהי קריאת נקם, ולא כל כך נקם שאנחנו עושים, אלא מישהו אחר שם עושה את זה, אולי הקדוש ברוך הוא עושה את זה, אבל קורה פה איזה שמשהו, ואז המזמור נתקע. לא, הוא נקטע. לא במילים סלע, סמך למד ה', אלא במילים סלה. יש פה איזה סלע קשה מאוד שחותך את המזמור, ומלווה אותנו לאורך כל הגלות. לא סתם מספר פרשנים רוצים להגיד שבני אדום הם רומי, כי אמנם המזמור הזה מאוד מאוד מדבר על בבל, אבל החוויה הזאת של הגלות והנדודים, ואובדן השירה, ואם ישכחך ירושלים, מלווה אותנו 2,000 שנה, לא על חורבן בבל, אלא על החורבן שרומא עשתה בירושלים. ומול המזמור המאוד מאוד קשה הזה, עומד המזמור השני, אבל לפני המזמור הזה, אני רוצה רק להתייחס לכמה דברים, איזושהי פרשנות שלמדתי מיהושע גרינברג, שהוא אחד מהחוקרים שעוסקים בתעודות אל יהודו, אל יהודו תעודות, נעשה את זה בקצרה, אפשר לראות את זה כאן. לוחות אל יהודו הן לוחות טין, שבהם יש לנו אזכור על עסקאות וחוזים וחיים של אנשי יהודה בבבל, במקום שאולי קוראים לו אל יהודו. התמונה הזאת היא מתוך אוסף של סינדי ודוד סופר, שמוצגת במוזיאון ארצות המקרא. המוזיאון לא כל כך פתוח כרגע לקהל הרחב, אבל הוא פתוח לקבוצות, אנשים מוזמנים לבקר שם עוד בתיאום מראש, וברגע שהיא מקווה שהיא פתח בקרוב, המוזיאונים פתחו בקרוב, תערוכה שמאוד מאוד מומלצת. ומה שיהושע גרינברג העיר את עיניי, זה שבעצם המילה נהרות. וכמה דברים, קודם כל נהרות בבבל, אתם רואים פה מפה של מספר נהרות בבבל, אלה לא רק הפרת והחידקל, אלא נהרות נוספים בבבל בעצם היה מנהג או נוהג, איזושהי טכנולוגיה לחפור תעלות שמחברות בין הנהרות הגדולים, וככה לאפשר גם תחבורה ימית, גם להביא מים ממקום למקום, אם אתם רוצים להביא מים לשדות שלכם, אתם חופרים תעלות ומובילים אותם ממקום למקום. והוא מתאר פה את בני ישראל שהם מגיעים, בעצם הם מקבלים חלקות אדמה שמהם צריכים לחיות, והם צריכים לחפור עכשיו את תעלות המים, את הנהרות האלה, נהר יכול להיות נהר טבעי או נהר מלאכותי, והם יושבים על הנהרות האלה ובוכים תוך כדי שהם מעבדים את הקרקע ומתארגנים לחיים שלהם בבבל. וכאן יהושע גרינברג מוסיף, שבעצם יש פה קשר לציון. בזוכרנו את ציון, אם נחזור לפה, אנחנו בציון, אנחנו מתפללים אל הגשם, אנחנו מכירים את הסיפור של חוני המעגל, שעומד בהר הבית ומתפלל אל הגשם, ובהתחלה הגשם הוא חלש, ואחר כך הוא חזק,
והוא מתגבר מדי, עד שהוא מציף את ירושלים, ובני ירושלים צריכים לעלות להר הבית. וכל הטקסט הזה מתאר לנו בעצם משולש בין בני ישראל, ירושלים, והתפילה אל הגשם, תפילה הקדוש ברוך הוא שוריד את הגשם, דברים אלה קשורים אחד בשני, יש פה דיאלוג, יש פה יחסים, אין חוני המגן מבקש, אומר, זה יותר מדי גשם, פחות מדי גשם, כן, הקפה חם מדי, הקפה חלש מדי, יש פה, גם כשאנחנו מתלוננים על הקפה שאנחנו מקבלים, אנחנו מקיימים איזושהי מערכת יחסים, וזה משהו מאוד מאוד חשוב. ומה יש לנו כאן, בנהרות שאנחנו חופרים? אנחנו חופרים נהרות, אנחנו מקבלים את המים מהפרת והחידקל, אבל אין לנו יחסים עם הקדוש ברוך הוא, אין לנו איזה דיאלוג איתו. יש לכם את המים שלכם, אתם חיים בארץ שהיא נטולת ציון, נטולת הקשר הזה. לא כי אין לנו, אוקיי? לא כמו החוויה של דוד שברח מאבשלום והוא בחוויה של מחסור, אולי דווקא החוויה של איזשהו שפע שקיים בבבל, דווקא השפע הזה הוא משהו שיש לבכות עליו, דווקא השפע הזה של מים שאפשר לחיות ממנו, כן? וכנראה אנחנו רואים בתעודות אל יהודו תיאורים של חקלאות ותיאורים של חיים, אולי אפילו חיים עשירים, קשה להניח מהתעודות, אבל יש שם חיים מאוד מאוד חזקים, וכשהם יעלו ארץ אנחנו נראה שבאמת הרבה אנשים בוחרים להישאר בבבל, דווקא השפע הזה הוא זה שיש לבכות עליו, על הניתוק עם ציון, ודווקא השפע הזה מוביל לכך שהרבה אנשים, אם יש ככה ירושלים, ושכחתי, ושוכחים אולי את ירושלים, או תורמים לירושלים, אבל לאו דווקא עולים אליה. אז זה לגבי נהרות בבל. והמזמור הבא, נפיל אותו, אני כבר הזכרתי את השם שלו, אני רוצה קודם לפני שנים שיש, אני רוצה הפסקה קצרה ולשמוע את המזמור בביצוע קהלת, מקהלת משמרות. מקהלת משמרות, מקהלת של ילדים, לפי מה שראיתי באתר זמר רשת, מדובר על ביצוע של מקהלת ילדים בקיבוץ משמרות, ביצוע מ-1955. ברשימת המקהלה הזאת יש רשימה באתר זמר רשת של בנות הילדות המקהלה ששרו שם. מי שלא נמצא במקהלה, זה נער אחר שגדל בקיבוץ משמרות בשם מאיר אריאל, שהוא גם מוזיקאי וגם עסק בקיבוץ משמרות, והוא לא היה קשור לשיר הזה, אז שמחתי ואומרים מבית השם נלך, אבל הוא כן עלה לירושלים ב-67 והשתתף בכוח שכובש את העיר העתיקה, וגם כותב על זה אפילו שיר, וזה פחות קשור אלינו. בתמונה משפחה שלי עולה להר הבית. שיר המעלות לדוד. שמחתי באומרים לי, בית אדוני נלך. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה ליחדיו, ששם עלו שבטים שבטייה, עדות לישראל, להודות לשם אדוני, כי שמה ישבו כיסאות למשפט, כיסאות לבית דוד. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך, יהי שלום בחילך, שלווה וארמונותייך. למען אחי ורעי אדברנה שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. ויש לנו כאן מזמור, שאני בתור מדריך, לפעמים מדריך במרגלות הר הבית, מאוד מאוד אוהב לעסוק בו, גם כמורה לתנך, מאוד אוהב ללמד אותו, ומה שתפסתי בשיר, זה שאחרי כמה פעמים שקראתי בו, משהו היה מאוד מאוד חסר לי. השיר הזה נכתב, יש אומרים על ידי דוד, יש אומרים על ידי חזקיה וסיעתו, יש אומרים על ידי עולי רגל בימי בית שני, אבל משהו מאוד מאוד חסר בו, יש בו את השמחה, שאומרים בסוף סוף אפשר ללכת לבית השם, יש את השמחה, לומדים בירושלים, יש את ירושלים בנועת עיר שקועה ליחדיו, ומתאר לי מה היה פעם בירושלים ולמה ירושלים היא חשובה, ואז הוא יוצא ממנה. ומה שמאוד חסר לי זה לדעת
מה הוא עשה בירושלים? החוויה שלי, כמי שלעיתים עולה להר הבית, לעיתים רחוקות, זה חוויה שעולים, עולים להר, באמת עושים סיבוב ויורדים למטה. אבל החוויה אז הייתה חוויה אחרת. יש לנו את מראה הכהנים, ואנחנו רואים את המדרגות, את 15 המעלות של שיר המעלות של הלוויים ששרים, ואנשים שמצטרפים, ויותר מאוחר אנחנו רואים את רבן יוחנן בן זכאי מלמד תורה בשערי חולדה. קורה שם איזושהי התרחשות, אני רוצה לדעת מה ראית שם. אני רוצה לאיש שכתב, המשורר הזה, מה ראית בירושלים? מה אתה רואה בירושלים? אנחנו לא ראינו את זה, למה אתה לא מספר לנו משהו? למה אתה לא מספר את העדות שלך לאנשים שלא רואים את הדבר הזה? והחוסר הזה, שמה שמציק לי, מה שאני הייתי רוצה לדעת, מה הוא ראה בירושלים, כי הוא רואה את ירושלים מרחוק, הוא רואה את ירושלים דרך ההיסטוריה שלה, והוא מדבר על ירושלים כשהוא יוצא ממנה, אבל הוא לא אומר לי מה יש בה. וזה גרם לי עוד פעם לחשוב, מה שאמרתי בהתחלה, כשדיברנו מזמור ג', לדבר על הצאת מהקונקרטי. הקונקרטי הוא לדבר על קורבנות, הקונקרטי הוא לדבר על שיעורי תורה, הקונקרטי הוא לדבר על הקפות בהושענות, בסוכות, אבל יש משהו שהוא הרבה מעבר לזה, יש משהו שצריך להמשיך הלאה, משהו שאמור לחבר אותנו אל העתיד, למשהו הרבה יותר חזק, משהו שעבר לנו עם שערות הנפש שלנו, האישיות והלאומיות. ובתוך הדבר הזה יש לירושלים תפקיד. דיברנו על ציון, על התפקיד של ציון במזמור קוף למד זין, התפקיד שלו אולי, לפי הרעיון של הקשר הזה עם השם, שמתבטא בגשם, שאנחנו, חסר לנו גשם, אנחנו מבקשים גשם, יש יותר מדי, יש פחות מדי, יש לנו מערכת יחסים. וירושלים יש תפקיד, שהוא הרבה מעבר לקונקרטי של הקורבנות, מבעד, כן, הדיאלוג הוא משהו מבעד למילה, ומה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים שמחה על ירושלים שמתאחדת. אנחנו רואים כאן שני תפקידים. אנחנו רואים ששם עלו שבטים שבטייה עדות לישראל להודות לשם אדוני. יש לנו קודם כל את השבטים שמתאחדים. לא רק העיר מתחברת לעיר אחת, גם השבטים הופכים לישראל, כל השבטים השונים. ושם ישבו כיסאות למשפט, כיסאות לבית דוד. המשפט, לא המשפט של בית המלוכה של דוד המלך, אלא המשפט של התורה, שהוא גם כן מאחד אותנו כעם. כן, אז שני החלקים הראשונים של המזמור, א' עד ג', החוויה של מי שעומד בשערי ירושלים, ד' ה' מדבר על התפקיד של ירושלים, ההיסטוריה, העתידי, כן, אם הוא בבית שני, אז הוא מייחל לחזרה של בית דוד, אולי אפילו מייחל לרעיון שכל השבטים עולים וכל השבטים חיים בארץ ישראל, כי בבית שני זה לא בדיוק קרה, בחלק האחרון קורה דו-שיח מאוד מאוד מעניין, לפי מספר הפרשנים, אני לקחתי את זה מהפרשנות של ספר תהילים של דעת מקרא, אני חושב שספר תהילים של דעת מקרא זה פירוש של עמוס חכם, שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך. אוקיי? העולי הרגלים, אחרי שהם סיימו את המסע שלהם לירושלים, יוצאים לירושלים, ועומדים על החומה, עומדת על החומה מקהלה, אומרת מקהלה ואומרת לאנשים שיוצאים מירושלים, כשאתם הולכים לדרככם הרחוקה, שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבי. יהי שלום בחילך, שלום ברמונותייך, כך עונים האנשים שעולים לרגל, הם מסתובבים ועונים לאנשי ירושלים, אנחנו מתפללים שיהיה שלום בחילך, לא יהיה צבא סביבך, יהיה שלום לאנשים שנמצאים בתוך העיר, שלווה ברמונותייך, יהיה שלווה במגדלים ששומרים על העיר. שהמגדלים האלה לא יהיו לשמירה, אלא שיהיה בהם שלווה. ואז אומרים, לא, אנחנו לא מתפללים רק למען ירושלים, למען אחי ורעי, אדברה נא שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. אני מבקש למען אחי ורעי, שיהיה שלום במקום הזה, ולמען בית השם, אנחנו נבקש שיהיה טוב בעיר הזאת. אנחנו לא מבקשים רק בשביל האנשים שחיים בעיר הזאת, אלא בשביל הייעוד שלהם, גם בשביל עם ישראל, וגם בשביל תפקיד שבית השם, שבית המקדש עושה בעולם. ותוך זה גם אנחנו מתכתבים, עוד פעם יש כאן כמה התכתבויות עם מזמור קוף למד זין שקראנו מקודם, גם הרעיון שיש פה איזושהי מקהלה ואיזשהו דיאלוג של אנשים, כן? גם בקוף למד זין, שאתה דמיין את האנשים, תולים את הכינורות ביחד ונשבעים ביחד במקהלה, אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני. וגם כאן יש לנו איזשהו דיאלוג ודו-שיח שהוא קצת אחרת, שהוא קצת דומה לשלום. ואם נדבר על הניגוד, אז אם המוטיב של השיר, של המזמור הזה, קוף קפט, הוא המוטיב של השלום והתפקיד
של בית המקדש ושל ירושלים ייצור שלום בעולם, אז זה בקוף למדזיין, אנחנו רואים משהו הפוך, המקהלה שמה חיה ותוססת את, את המסע אל בבל, את האובדן, את האובדן של ציון ואת הקשר אל ציון ואת הקשר אל, אולי את הקשר אל השם, ואת האלבון מול האנשים בבבל שאומרים, תשאירו לנו את השירים שלכם, ואת האלבון של אנשי אדום שנהנים מההפקר שנוצר ביהודה ומשתלטים על ארץ יהודה למשך מאות שנים, ומתוך כל הדבר הזה מתפרץ רגש מאוד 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 אלים, שמתנפץ אל הסלה. והמזמור הזה הוא ממש מנוגד אל המזמור שמדבר על הצורך בשלום, מהתפקיד של השלום. יש לנו כאן שני מזמורים שממש מנהלים ביניהם, ביניי, גם ביני חוקרים אחרים, דו שיח מסוים, שאפשר עוד להעמיק בו עוד. אבל דיברנו הרבה לעבר, ואני אמרתי שהשיעור הזה הוא משורר העבר צופה לעתיד. כל החוויות האלה של חורבן ושל גאולה ושל עלייה, והחוויות של הרגשיות מאוד של האנשים שאבלים על ירושלים, ושל אנשים ששמחים בירושלים, וחוויות רגשיות מאוד מאוד קשות, מאוד, אני מקווה, מאוד מאוד חזקות ועוצמתיות. אנחנו נמצאים בדור שאנשים חוו בו גם את ירושלים שרחוקה מאיתנו, שלפני 67, וגם את השמחה שאחרי 67 ואת החזרה לירושלים, ולמול שתי החוויות המאוד קשות האלה של הניתוק מהעיר העתיקה והחיבור אל העיר העתיקה, אנחנו חווים גם חוויה שהיא מאוד מאוד חלשה של איזושהי שוויון נפש אל מול ירושלים, ויש לנו חוויות של עוצמה וחוויות של פחות עוצמת רגשתיות, רגשיות. ואל מול זה, אני רוצה לדבר על הצופה לעתיד, אנחנו לא סיימנו את המסע, עם ישראל לא סיים את המסע שלו, וכאן עוד משהו שנתן השראה לשיעור הזה, זה אמירה ששמעתי לפני כמה שנים מהרב יונתן זקס, שהוא מדבר על השוני בין עם ישראל לעמים אחרים, עושה כמון בדיאלוג בין עם ישראל לעמים אחרים, ודתות אחרות, כמו שאנחנו, עם ישראל הוא ציוויליזציה, היחידה אולי שתור הזהב שלה הוא בעתיד. אנחנו מתקדמים קדימה. יש לנו עתיד הרבה יותר מפואר מהעבר שלנו, לעומת אומות שחיות כל הזמן את ההיסטוריה שלהם. גם אנחנו חיים פה את ההיסטוריה ורואים פה אתרים משנים, אבל יש לנו גם חוויה שצופה אל העתיד. אני חוזר רגע למזמור פרק ג', אני קודם שמתי רק את הפסוקים הראשונים, אבל אני רוצה גם להתייחס עוד פעם לפסוקים ה' ו', רגע, משום מה, אני לא רואה את זה, אלא קולי אל אדוני אקרא, ויענני מהר קודשו סלע. אני שכבתי ואישנה, הקיצותי, כי אדוני ישמחני. זאת אומרת, יש פה פסוקים שהם לכאורה לא קשורים למה שקורה. פתאום בשני הפסוקים האלה אנחנו בחוויה, חשבו על החוויה הזאת ששמעי בן גרה מעיז לזרוק אבנים על דוד, אני מחבר אותה למרות שזה לא מופיע כאן במזמור, ואל מול החוויה הזאת, דוד פתאום מוצא עצמו במקום אחר לחלוטין, חוויה כמעט דומה אולי, פה בתהילים, אני קצת אעיז ואומר שחוויה דומה כמעט לחוויה של משה ושל אליהו במקרת הצור, אמנם דוד לא מגיע אל מקרת הצור, אבל הוא יוצר אותה בתוך השירה, ואומר, קולי אל אדוני אקרא ויענני מהר קודשו סלע. אני שכבתי וישנה, הקיצותי כי אדוני ישמחני. אני ישנתי, אני ישן כשאני לא בקשר עם השם, אבל כשהוא מדבר אליי, אני הקיצותי, אני קם, יש משהו מחזק אותי, יש לי כאן איזושהי מערכת יחסים. אז קולי אל אדוני אקרא ויענני מהר קודשו סלע, אני חושב שהסלע הזה גם יכול לעמוד מול הסלע של מזמור קוף למד זין, שפה יש מענה, פה יש איזשהו קשר, זה לא רק החוויה של ניתוק, ופה באמת משהו שהוא קצת אחרת, ואנחנו רואים את הישועה, ואנחנו רואים את ציפייה לישועה במזמור הזה, ואנחנו רואים גם את התפקיד של הר הבית וציון בתוך הסיפור הזה, ואני לא יכול בלי להתייחס לעוד דבר אחד אחרון, סיפור אחרון לקראת הסוף של השיעור, אם מדברים על צופה לעתיד, אז אני מקווה שהקישור הזה יעבוד בשיעור, אז דיברנו על הקשר לירושלים, דיברנו על החזרה לירושלים, דיברנו על העם שיוצא לגלות ארוכה מאוד, ודיברנו על התפקיד של ירושלים ומה היא אמורה לעשות. אוקיי, הרש"ר הירש, נזכיר אתכם להתחלה, הרש"ר הירש מדבר על זה שלתהילים יש מסר לא רק לנו, אלא לכל האומות, אנחנו לא רק, וגם לבית המקדש יש מקום לכל האומות. אז מצד ימין אתם רואים תמונה ישנה של הפרוכת, שנמצאה לפני השואה ללוויה של הרצל,
שיודעים שהרצל אמור להיקבר בארץ, לא יודעים עדיין איפה, לא נקבע שזה יהיה בירושלים, אבל הקונגרס הציוני וארגון נשות הדסה, אני חושב, הם אלה שיוכלות על הפרוכת, יוצרים איזושהי פרוכת, סיפור מאוד ארוך, אפשר להיכנס לויקיפדיה ולראות. אני יכול להגיד לכם שבצד ימין נמצאת פרוכת משוחזרת, תמונה בצד ימין של הפרוכת המשוחזרת, כי הפרוכת של הרצל נעלמה יום אחרי הלוויה. הרצל בעצם לפני קצת יותר מ-71 שנה, מקיימת הלוויה של הרצל בהר הרצל בירושלים. הפרוכת שהוכנה כמעט 15 שנה קודם לכן, מובאת למסע הלוויה, עוברת את כל המסע מווינה עד ירושלים, ויום אחר כך נעלמת, לפני כשנה, לרגל 70 שנה, למסע הלוויה של הרצל בארץ ישראל, מרכז הרצל וההסתדרות הציונית בעצם עושים שחזור, תהליך מאוד מאוד ארוך שלקח גם ביטוח, כי אתם רואים שבצד שמאל יש לנו תמונה בשחור לבן, אז היה דיון על איזה גוון בדיוק שכחול צריך להופיע על הפרוכת, ונעשתה פרוכת מיוחדת ויוצגה, את התמונה הזאת הייתה קצת מטושטשת, אבל אני צילמתי את התמונה הזאת ביום שבו הציגו לקהל, ביום זיכרון להרצל, את הפרוכת הזאת. ומספר שבועות לאחר שהציגו את הפרוכת המשוחזרת, כי התייאשנו מלמצוא במשך 70 שנה את הפרוכת המקורית של הרצל, אז נמצאה הפרוכת המקורית במחסנים של קק"ל בתל אביב. אני עוד לא יודע מה קורה עם הפרוכת המקורית ואם יציגו אותה, אבל אני מזמין אתכם לחפש את הסיפור, סיפור מאוד מאוד מרתק. על הפרוכת הזאת יש לנו פסוקים שמבטאים מצד אחד את החורבן, פסוקים מספר יחזקאל, הנה אני פותח כבותיכם ואליתי אתכם מכבותיכם עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל, הזורעים בדמעה ברינה יקצור, פעילים. ושני הפסוקים האלה מתלווים, הפסוקים של הבכי והחורבן אל מול הגאולה, מצטרפים לאחד המסרים של הרצל, מתוך המילים האלה, מתוך אחרית דבר של מדינת היהודים, של בנימין זאב הרצל, שאחרי שהוא מדבר על זה שאנחנו בונים מדינה לעם שנדד בעולם, ובונה את ירושלים מחדש, ובונה את ארץ ישראל מחדש, הוא לא עושה את זה בשביל עצמו. למה הוא מקים מדינה? בשחרורנו ישחרר העולם, באושרנו יתעשר, ובגדולתנו יוסיף גם הוא גדולה. ואשר אנחנו מנסים לעשות שם, לטובתנו יפעל פעולה חזקה, ורבת ברכה לטובת האנושות כולה. יש לנו מסר, עוד פעם, למען החי וראי, לא רק למען החי וראי, אלא להביא שלום לכל העולם, ואני רוצה לסיים את השיעור מתוך דברי הסיכום של הרש"ר הירש להקדמה שלו על פירוש לתהילים, והוא אומר כך, יהי רצון שתרגום הספר הזה וביאורו יצליחו, על אף כל חסרונותיהם, למלא רוחות ונפשות במחשבותיו של דוד, בדעותיו ובמשימת חייו שהציב לעצמו. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו ופועל ידינו ירצה. אז שבאמת שנוכל להמשיך סעד, שנתחיל מדוד בספר תהילים ומלווה אותנו לאורך אלפי שנות היסטוריה יהודית, גם נקווה שהמסע הזה יגיע לעמדה לגאולה שלמה לא רחק מהיום. תודה רבה לכל ההקשבה.